תקפה במדויק. בסופו של דבר, אם נרצה, ואנחנו חייבים בסיבוב הבא להכריע מהר באופן כזה שבסופו של דבר אף אחד לא ישאל מי ניצח ומי הפסיד, וזה יהיה מאוד ברור. לכן אין תחליף למקצועיות. אבל מעבר לכל הדברים האלה, בסוף מה שיקבע זה רוח הלחימה. רוח הלחימה היא מאוד חשובה. המקצועיות ורוח הלחימה. לפי תפיסת עולמי, מי שלא מכין את האנשים שלו למלחמה לא רשאי להוביל אותם. לצה"ל יש אמצעים מאוד מרשימים. חיזבאללה אין אמצעים כאלה. גם לא לחמאס. וגם לא לסורי. אבל בסוף החוכמה היא איך להפעיל אותם עם מנהיגות קרבית. ואני חושב שיש לכם את זה.